אני אדריאנה הראל, אני בת 52, אני אימא לארבעה אנשים צעירים וסבתא לשני אנשים ממש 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 צעירים. אני גרושה, גרה בבית עם הבן שלי שהוא נכה, אחד מהתאומים הבכורים, ועם אבא שלי שהוא מבוגר וכבר קשה לו לבד. בעיקר בקוגניטיבי. את הפעילות החברתית התחלתי לפני הרבה שנים כשעוד הייתי בקיבוץ, אז במסגרת העבודה הניהולית שלי הייתה לי תמיד נגישות קלה יחסית לקיבוצניקים, גם לרכב, גם לכנסים ולאנשים ולמידע, וזה היה לי מאוד קל יחסית. ושם התחלתי בעצם לעסוק, הייתי עניינים של פליטים, של נכים, כל מיני דברים, מדו-קיום כמובן. לכל העם, את כל העם הכרתי לפני קצת יותר משלוש שנים, כבר לא זוכרת בדיוק מתי זה היה, אבל זמן קצר אחרי זה, די במקרה כנראה, עזבתי את הקיבוץ, ואני גרה עכשיו בחדרה. ממשיכה להיות בכל העם, שם פעלתי בעיקר במסגרת צוות קליטה ובכל מיני דברים. עכשיו אני כרגע מורשת חתימה של המפלגה עם עמוס ואורלי, וחברה במועצת המייסדים, והייתי לשלוש דקות בצוות כספים, אבל זה עבר. ככה לגבי הזה, אני העמדתי את עצמי לבחירה, כי אני חושבת שזה באמת חשוב לנו מאוד, לכולנו, לנקוט עמדה. לנקוט עמדה באמת ברמה האישית ביותר. לפחות אני מרגישה ככה כלפי עצמי, ואני מאמינה מאוד מאוד בדרך של כל העם. ואנחנו רואים, אני גם יודעת, כולנו יודעים, אני חושבת שכולנו יודעים שזה... זה הולך להיות העתיד שלנו, נקודה. כך או אחרת, איתנו או עם אחרים, זה מה שיהיה. ולכן אני כאן. ספציפית על ההצבעה, אני לא סגורה על זה שאני צריכה להיות עכשיו בכנסת, גם אם כל העם אכן יגיעו לכנסת, אתם יכולים בשקט להצביע, בשמחה, באמת, לחברים האחרים שאני לא אנקוד בשמם כדי לא להשפיע פה על ההצבעות, אבל כל אחד, איך שאומר לו ליבו, יש לנו חבר'ה נהדרים שפנויים לחלוטין לפעילות הציבורית ושיעשו את זה בצורה נהדרת, ואני אתמוך בהם. את אהבתכם לי אתם יכולים לתת בחיוך ובחיבוק אולי כשניפגש, וזה יספיק לי. את הפתק שלכם בקלפי, תשימו לאיזה מישהו שממש רוצה את זה. טוב, אבל אם תבחרו בי, אני אעשה את זה. זה לא שאני מתחמקת מאחריות. אם תחליטו שזה מה שאתם רוצים. טוב, יאללה. אז כבר נורא מאוחר, הייתי חייבת לעשות את הוידאו הזה לפני הבחירות. אז לילה טוב, שבוע טוב, וחיים טובים לכולם. ביי.